חמישי הוא מדבר איתי חופש נופש אני המני חסר לי יש יובש נוקש עוד פעם שולח קישור כותב לי דיל מפחיד דיברנו על זה צריך לחסוך לעתיד כל חמישי היא גמורה בסלון בתשע רק מתחיל להתארגן ואומר לנשמה בואי ניסע עוד היום לנדבק לא יכולה הדרכון שלי פג בא לא לטומורלנד בין כפרה לנד לא צריך לחלום המטוסים שים לי בס נא להדק חגורות, נא לחמם מנועים יאללה התחלנו, תמזיג לי, תמזיג ונפתח לי הטריפ טריפ טריפ נא להדק חגורות, נא לחמם מנועים יאללה התחלנו, תמזיג לי, תמזיג ונפתח לי הטריפ טריפ טריפ נו מה אני צריכה, יש באלן ביסטוצ'י תמונה עם האייפל, פריז לא יפה לי חייך נצלם אותך עם עזריאלי אספרסו ברומא שחור בארומה בבלגיה עם באפל פיטה פלאפל, פורום וגאס, נגב, טקסס חגורות, נא לחמם מנועים יאללה התחלנו, תמזיג לי, תמזיג ונפתח לי הטריפ טריפ טריפ נא להדק חגורות, נא לחמם מנועים יאללה התחלנו, תמזיג לי, תמזיג ונפתח לי הטריפ טריפ טריפ לא טסים, פיזית לא טסים אבל במחשבות קוראים לנו ניסים לא טסים, פיזית לא טסים לאור הנסיבות טסים לי בס, טסים